מצפים לישועתו של הקדוש ברוך הוא, לעזרה שלו. ישועתך קיווינו כל היום ומצפים לישועה. אנחנו במשך החיים שלנו מבקשים רחמים, פשוטים ביקשנו ממך, כי רבים רחמים ממך. אם הקדוש ברוך הוא חלילה לא עוזר לנו, לא תופס אותנו, לא מחיה אותנו, אנחנו לא נשארים פה רגע. וכעדת תסתלק מנהון, השתערו כולו שמהן כגופה בלה נשמתה. הקדוש ברוך הוא עוזב את השגחה שלו מהעולם, הכל חוזר להיות כמו גוף בלי נשמה. אתם יודעים מה זה שווה גוף בלי נשמה? סגולה. זה התוצאה, אין מה לעשות עם זה. הכוח שלנו בחיים זה רק ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אם חלילה חס ושלום בר מינן השם מסיר את עיני השגחתו, כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. השגחה פרטית ופרטית ופרטית. יש השגחה כללית, פרטית ופרטית ופרטית, על כל בריאה ובריאה עד כדי יתוש ויתוש. הקדוש ברוך הוא זן ופרנס לכל מקרני רמים ועד ביצי קינים. אפילו אם יש עכשיו איזה יתוש באיזה יבשת שצועק הצילו לאוכל, השם דואג לו. לכולם הוא זן ופרנס. פותח את ידיך ומשביע לכל חי. רצון, מה זה רצון? אומרים חזן, מה זה רצון? לא אומר לו, טוב, נגמר, אתה רוצה חסה, נגמר החסה, תאכל תותים. אין דבר כזה. חסה, הוא יביא לו חסה. רצון, זה מה שהוא רוצה, זה מה שצריך, זה מה שהוא יקבל. וכך יש בחוד, לימד את נוח בטבע, לתת כל בעל חיים את האוכל שלו, כמו שמסופר במדרש, שהזיקית, נוח לא ידע מה היא אוכלת, עד שראה פעם אחת שהיה שם איזה זבוב, היא תפסה אותו, ואז הוא הבין שמאכלה הוא זבובים. הקדוש ברוך הוא יודע את המאכל של כולם, זה בסדר. הוא דואג לכולם, לכל בריאה ובריאה די מחסורה, וכל אחד מקבל בדיוק את מה שצריך.